נוריאל וידיד הכירו בפינוי במלחמה. הם זוג שהכיר במלחמה ועבר מיד לגור במרגליות אחרי שהפינוי הסתיים לפני שנה ומשהו. משפחת סבגי, משפחה שורשית במרגליות, ממקימי היישוב, דור שלישי במרגליות. הם היו אמורים להתחתן ב-1 לספטמבר, והם חיכו לזה. אני מכיר אותם היטב, אנחנו מקורבים מאוד למשפחה, והם ציפו וחיכו ליום המאושר, הלב נשבר. במקום חתונה, הלוויה. נורא. אתה יודע, שוחחנו איתך בלא מעט נקודות קשות בשנתיים וחצי האחרונות. נראה שהרגע הזה שבר משהו. כן, ידענו שזה יקרה. ידענו שזה יקרה. הרי אני צווחתי את נשמתי בכל מקום, שרק היה אפשר. שאנחנו נגיע ויהרגו בנו ויפגעו בנו. זה יכול להיות כל אחד אחר במרגליות או ביישוב קרוב, ואנחנו משלמים מחיר. אנחנו משלמים מחיר מאוד מאוד כבד. אבל אנחנו מקווים שבסופו של דבר, בסופו של תהליך, אנחנו נצא פה למקום אחר. למקום טוב יותר. למקום בטוח יותר. למקום שנוכל באמת להסתובב במושב, או בעיר, או בכביש הצפון, כמו שצריך להסתובב, בלי פחד, בלי חשש, בלי סכנה. לא הגיוני שאנחנו לא יכולים לצאת מהבתים שלנו. לא הגיוני שאנחנו לא יכולים להסתובב ברחובות. מי שיגיע פה לקריית שמונה, אני פה עכשיו בקריית שמונה, עברתי, 2 רכבים מולי, מרגליות בכלל, אפילו לא בן אדם אחד. אז אנחנו מוכנים לשלם את המחיר. אנחנו מוכנים. אבל בתנאי שמדינת ישראל סוף סוף תעשה כבר משהו. שתעשה כבר משהו. בלתי אפשרי כבר. כמה סיבובים? אנחנו נלחמים על הבית. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים פה. אבל אין פה מדינה אחריך. בשביל להצליח אתה צריך מדינה. אי אפשר לבד. גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל. גמרתם הכל כבר. מה אתם עושים? מה אתם עושים, ריבונו של עולם? מה אתם עושים? או שתגידו שאתם לא מסוגלים לטפל באירוע הזה ותשחררו אותנו, או שתעשו מה שצריך כבר, ריבונו של עולם.